כמעט כל עסק רוצה לקוחות מגוגל, נכון? אבל השאלה הגדולה היא איך באמת עושים את זה כמו שצריך. אז בדיוק בשביל זה אנחנו כאן, כדי לפרק לגורמים מערכת מאוד ברורה, בת 7 שלבים, שמטרתה היא אחת, למשוך לקוחות איכותיים, כאלה שכבר מחפשים פתרון ישירות ממנוע החיפוש. יאללה, בואו נתחיל. אז בואו נחשוב על זה לרגע. לפני שמישהו בכלל שוקל לקנות מוצר או ליצור קשר עם עסק, מה הצד הראשון שכמעט כולם, אבל כולם עושים היום? התשובה כמובן פשוטה, היא נמצאת ממש בקצות האצבעות שלנו. המסע הזה כמעט תמיד מתחיל באותו מקום, הקלדה של צורך, של בעיה, של שאלה, ישירות לתוך שורת החיפוש. וזה, אתם יודעים, מוביל אותנו ישר ללב העניין, לאתגר המרכזי. הלקוחות כבר שם, הם כבר מחפשים, והרבה פעמים עם כוונה מאוד ברורה לקנות. השאלה הקריטית היא רק אחת, איפה העסק שלכם נמצא באותו רגע מדויק? אז כל המטרה של התהליך שנפרט כאן היא בעצם פשוטה מאוד. למקם את העסק ישירות על הנתיב של אותם לקוחות עם מוטיבציה, בדיוק ברגע שהם צריכים את הפתרון. לא לרדוף אחריהם, אלא פשוט להיות שם. אוקיי, אז איך עושים את זה? התהליך מחולק ל3 שלבים מרכזיים. אנחנו כמובן נתחיל עם הראשון, עם הבסיס של הכל, הכנת התשתית. וזו עבודת יסוד אסטרטגית שבלעדיה שום דבר אחר פשוט לא יחזיק מעמד. ובכן, שלב התשתית הזה בנוי מ3 צעדים קריטיים. קודם כל, בוחרים את ביטויי הזהב כדי לוודא שמדברים לקהל הנכון. אחר כך, מסדרים את האתר מבחינה טכנית, כדי שמנועי החיפוש, ובכן, יבינו אותו. ובסוף, מתקינים את המערכת שתנהל את כל האופרציה. בואו נצלול לכל אחד מהם. אז מה זה בכלל ביטויי זהב? תחשבו רגע על ההבדל העצום בין מישהו שמחפש טיפים לגינון, לבין מישהו שמחפש גנן לעיצוב גינה ברעננה. אנחנו מכוונים לסוג השני, לביטויים שפשוט צועקים, אני רוצה לקנות עכשיו. זה כל הסיפור. וזה בדיוק, אבל בדיוק, ההבדל שרואים כאן. במקום לרדוף אחרי המון גולשים שסתם מתעניינים וקוראים, המיקוד הוא בקבוצה הרבה יותר קטנה אבל מדויקת, של לקוחות פוטנציאליים שכבר מוכנים לפעולה. זה כלל הזהב, איכות, לא כמות. אוקיי, אז בחרנו את ביטוי הזהב, מעולה. עכשיו צריך לוודא שהאתר שלנו הוא לא סתם עוד אתר, אלא במה מושלמת להציג עליה את הפתרונות שלנו. זה הצעד השני בתשתית, להכין את האתר עבור גוגל ועבור הלקוחות. עכשיו, זה לא אומר שצריך להיות איזה גאון טכנולוגי, ממש לא. זה פשוט אומר לעבור על רשימה כזאת, צ'קליסט טכני, ולוודא שהכל במקום. שהאתר מהיר, מותאם למובייל, מאורגן בצורה הגיונית. המטרה היא פשוט להגיש לגוגל את המידע על מגע של כסף, כדי שהוא יבין בקלות במה אנחנו הכי טובים. טוב, והצעד האחרון בשלב הזה הוא לחבר את כל החלקים למערכת ניהול מרכזית. תחשבו על זה כמו חדר הבקרה של כל המבצע. כאן מגדירים את האסטרטגיה, את ביטויי המפתח, את תחומי הפעילות, זה המקום שבו הכל מתחבר. אוקיי, אז היסודות שלנו איתנים. מה עכשיו? עכשיו צריך לתדלק את המכונה הזאת. ופה אנחנו מגיעים לשלב השני, הנעת המערכת. והדלק, במקרה שלנו, הוא תוכן איכותי. יש לנו בעצם 2 סוגי תוכן. הראשון זה התוכן שחי בתוך האתר שלנו. המטרה שלו פשוטה מאוד, לתת את התשובות הכי טובות והכי מקצועיות לשאלות של הלקוחות, כמובן תוך שימוש באותם ביטויי זהב שהגדרנו. אבל, וזה אבל גדול, זה לא מספיק. במקביל חייבים גם תוכן חיצוני, והמטרה שלו שונה לחלוטין. הוא לא נועד לענות לשאלות, הוא נועד לבנות סמכות. תחשבו על זה כמו המלצות, הוכחות מהשטח שמוכיחות לגוגל שהעסק הזה הוא הדבר האמיתי בתחומו. והנקודה הזאת כל כך חשובה, שהציטוט הזה מהמקור פשוט קולע בול. בניית הסמכות החיצונית הזאת היא בדרך כלל הניצוץ, הגפרור שמדליק את המנוע וגורם לאתר פתאום להתעורר ולהתחיל לטפס בדירוגים. טוב, אז בנינו תשתית, תדלקנו בתוכן, ומה עכשיו? עכשיו מגיע החלק הכי כיף. השלב שכולם מחכים לו, שלב מספר 3, קצירת הפירות, השלב שבו מתחילים לראות את העבודה הקשה משתלמת. וזה בדיוק כמו כדור שלג. בהתחלה זה לא נראה הרבה, אולי תזוזה קטנה פה ושם, משהו קטן, אבל אז הוא מתחיל לצבור תאוצה. המומנטום נבנה לאט, אבל בטוח. אז מה הסימן הראשון שנראה? פתאום גוגל מתחיל לבקר באתר שלנו הרבה יותר. במילים פשוטות, הוא שם לב אלינו. הוא מבין שיש פה משהו מעניין ששווה לבדוק לעתים קרובות. ואז, כמעט מיד אחרי זה, מגיע הדבר הבא. האתר מתחיל לצוץ בתוצאות החיפוש, ולא סתם, אלא בדיוק על אותם ביטויי זהב שבחרנו בהתחלה. מתחילים להופיע איפה שחשוב. וכמובן, התוצאה של כל זה, מה שבאמת מעניין, היא גידול בכניסות. יותר ויותר לקוחות פוטנציאליים, האנשים הנכונים, מגיעים ישר לדלת הדיגיטלית של העסק. וזה מוביל אותנו למצב האולטימטיבי, המטרה הסופית של כל התהליך. המצב שמתואר פה כל כך טוב, העסק כבר לא מנסה או נלחם לקדם את עצמו, הוא פשוט שם, באופן קבוע, חלק מהנוף של העמוד הראשון. אז אם מסכמים את כל זה, מה השורה התחתונה?
חשוב להבין, וזה אולי הדבר הכי חשוב כאן, שכל מה שראינו הוא תהליך. זה לא איזו פעולת קסם, זה לא טריק טכני חד פעמי, זו עבודה שיטתית שבסופה מביאה תוצאות יציבות. וזאת אולי התובנה הכי משחררת. המטרה של מערכת כזו היא לשים סוף לתסכול. לא צריך יותר לכתוב בלי סוף מאמרים, לא צריך להסתבך עם טכנולוגיה, ובטח שלא צריך לרדוף אחרי כל גחמה של גוגל. יש פה פשוט שיטה ברורה. אז נסיים עם שאלה למחשבה. אם זאת אכן השיטה, אם זה התהליך המוכח שעובד, מהו בעצם הצעד הראשון שכל עסק צריך לעשות כדי להתחיל לזוז בכיוון הנכון?